כיף לי בבית ספר לציון. בית חינוך חמד עציון הינו בית חם ואוהב עבור ילדים בעלי צרכים מיוחדים בגילאי 6 עד 21. התלמידים שלנו מאופיינים במוגבלות שכלית התפתחותית קלה עד בינונית ומגיעים מכל שכבות האוכלוסייה הישראלית, מבתים חילונים, דתיים וחרדים, ואנו מקבלים את כולם באהבה רבה. בית הספר מחולק לשלוש שכבות גיל, שכבת צעירים, שכבת ביניים ושכבה עליונה. הלמידה בבית הספר נעשית באופן פרטני, קבוצתי או כיתתי פרונטלי. אנו מקדמים כל תלמיד ותלמידה באופן מותאם, עם שאיפה להתקדם ולנצל את הפוטנציאל המקסימלי הטמון בכל אחד. לכל חטיבה מותאמת תוכנית בתחומים השונים, לימודי, חברתי, ערכי, תורני, עצמאות תפקודית ADL ופיתוח עצמאות תעסוקתית. מטרת העל של בית הספר היא להכין את התלמידים שלנו לחיים עצמאיים בצורה מקסימלית ומיטבית. במהלך השנים בהם התלמידים בבית הספר, אנחנו מכינים אותם לחיים עצמאיים ולחיי עבודה כאשר יהיו בוגרים. אנחנו מלמדים אותם ומחנכים אותם לשאוף ולהתקדם עוד ועוד. תלמידים נמצאים בימי עבודה בבית הספר, נמצאים בסדנאות עבודה, נגרות, קונדיטוריה, עבודה במיון, אריזה ועוד. בנוסף, התלמידים מקבלים טיפולים פארה-רפואיים בהתאם לתוכנית לימודים אישית הנבנית עבורם. יש תלמידים שיוצאים לעבודה בקהילה בליווי אנשי צוות, חלקם מגיעים באופן עצמאי ונשארים לעבוד מספר שעות ביום. קישורים אלו עוזרים לתלמידים במציאת מסגרת המשך גם לאחר גיל 21. אנו מאמינים בקשר משמעותי עם ההורים ורואים בהם ובנו שותפים מלאים להתקדמותו והצלחתו של כל תלמיד. אין שבוע שאין משהו שהוא לא שובר שגרה. אם אין איזה חג, אז יש שבוע בריאות, חמד, ספורט, זהירות בדרכים, ואז הכל סביב זה וכל הפעילויות והלמידה סביב זה. אנו רואים חשיבות עליונה במעורבות חברתית והשתלבות בקהילה, וכל זאת באווירה מטפחת, משפחתית ומעצימה. בית ספר עציון זה כמו משפחה. כל הצוות מכיר כל תלמיד ותלמיד. שעושה ימים ולילות לטובת קידומו של כל תלמיד ותלמידה. פשוט תודה.